60 שניות על קבלה. והפעם על דוגמה אישית. לאורך כל ההיסטוריה האנושית עבר הידע של האנושות בצורה של דוגמה אישית, מהשוליה לבעל המלאכה. כך עברו מלאכת הנפחות, האפייה, הבנייה, החליבה וכל סוגי הידע שהיו קיימים באנושות. אך כאשר קיים פער בין מה שמלמדים אותנו, בין מה שמחנכים אותנו, לבין מה שאנחנו רואים בפועל, אנו מיד זורקים את כל החינוך לפח ומתנהגים בדיוק כפי שראינו. ולכן חינוך הדור הבא תלוי רק בי ובך. רק אם אנחנו נשכיל לתת את הדוגמה האישית במה שאנחנו אומרים, במה שאנחנו עושים, כך בדיוק יתנהג הדור הבא גם כן. הסוף.